שגיא צרפתי, ברק בכר הטיל וטו, וביחד עם מכבי חיפה הוא לא חזר. בוא נגיד שיכל להתעקש. לא בוא נגיד, אני שואל, אני רוצה לדעת. יכל להתעקש על גיא צרפתי. אני הבנתי שלא. מה הכוונה שמכבי חיפה אמרו? הבנתי, לברק בכר קובעים מי העוזר מאמן. רגע, אני רוצה להבין ממך דבר אחד. גיא צרפתי רצה לחזור. ברק בכר אמרת הטיל וטו? בוא אני אעשה לך סדר. תעשה לי סדר. גיא צרפתי רצה לחזור עם ברק בכר למכבי חיפה. יפה. ברק בכר, בשיחות, מכבי חיפה אמרו, אנחנו מעדיפים בלי גיא צרפתי. יפה. ברק בכר אישר קו, זאת אומרת לא הייתה פה עקשנות. דרך אגב, הוא הסביר את זה לגיא צרפתי. הוא לא הטיל וטו. זאת אומרת, אז הוא לא הטיל וטו. תלוי בפרשנות. יכל להתעקש. יש עובדות, הוא הטיל וטו. יכל להתעקש. הכל עניין של סמנטיקה ופוזיציה. סמנטיקה זה מחלק הונאה. האם הוא הטיל וטו כן או לא? יכל להתעקש. האם הוא הטיל וטו כן או לא? זרם עם זה. האם ברק בכר הטיל וטו צרפתי? יפה, נגמר, בוא נתקדם. סמנטיקה זה מרחב מנשה, זה ברמאות. זרם עם זה. אתה יכול להיות דובר של ברק בכר ולייצג לכאורה, זרם עם זה. אני אומר בזה כמו אתה לא מסוגל לומר מילה אמת. הטיל וטו, כן או לא? תקשיב, הטיל וטו, כן או לא? שמעת? הבנת? רמאות זה עם החבר'ה בבתי קפה. תקשיב, רמאות זה עם החבר'ה בבתי קפה. אתה שקרן מועד. תקשיב. הבנת? הטיל וטו, כן או לא? תקשיב, אין לך מושג. הטיל וטו, כן או לא? אין לך מושג. אין לי מושג. אתה לא מודע לעובדות. תקשיב, אתה לא מודע לכלום. הוא יכל להחזיר את גיא צרפתי, שהיית ילד בן 13, לא החזיר אותו. תקשיב טוב. אבל שהייתי ילד בן 13 אפשר היה למכור לוקשים. היום אפשר למכור לוקשים. גיא צרפתי רצה לחזור, והוא לא החזיר אותו. גיא צרפתי רצה לחזור, והוא לא החזיר אותו. גיא צרפתי רצה לחזור, הוא לא רצה לחזור. גיא צרפתי רצה לחזור, הוא לא רצה שהוא יחזור. גיא צרפתי רצה לחזור, גיא צרפתי לא רצה לחזור? לא דיברת עם אף בן אדם. לא דיברת, אתה מדבר עם עצמך. אני יודע. אני דיברתי. תקשיב, עם מי דיברת? שגיא צרפתי רצה לחזור? אז אתה שקרן? אתה איש שקרן. אתה שקרן, כי גיא צרפתי רצה לחזור. אתה שקרן. גיא צרפתי רצה לחזור. גיא צרפתי רצה לחזור. נו, אז מה? נו, גיא צרפתי רצה לחזור. הטיל וטו, וברק לא יעשה. לא היה לו סי? אז אתה משקר, כי ברק בכר יכל לחזור. אין לך טיעונים, תקשיב, אין לך שום טיעון, אתה לא מודע לעובדות, זה לא עובדה. ברק בכר, תקשיב, אין לך שום סיכוי, תקשיב, זה עיתונאות ליגה ג' כי אתה אין לך טיעון. מה זה קשור מי? אתה סמרטוט, אתה יכול לתת לי ציונים? לא, אתה עיתונאי. די, זה בכאילו, זה ישראבלוף, איזה עיתונאי? זה שאתה קורא לעצמך עיתונאי? מה זה קשור? אני לא קורא לעצמי כלום. אני אומר שגיא צרפתי רצה לחזור, וברק בכר לא רצה גיא צרפתי, ברגע שהוא זרם, זה כמו הטלת וטו. ברגע שהוא לא התעקש, זה כמו הטיל וטו. ברגע שהוא זרם, זה כמו איתי וטו. ברגע שהוא זרם, זה כמו הטלת וטו. נכון, עם מכבי חיפה, כי לברק בכר לא קובעים מי עובר המאמן. לברק בכר לא קובעים, בגלל שאתה אין לך מושג. בגלל שאתה לא יודע, כן, לברק בכר לא קובעים מי העוזר שלו. לברק בכר לא קובעים מי העוזר שלו. בושה למקצוע. זה נוכלות. אתה בושה למקצוע. אתה נוכל, שקרן, אין לך מושג. אתה יכול, תקשיב, אתה בושה למקצוע. אתה בושה למקצוע. בגלל שאתה לא יודע, אתה רק בצעקות. תקשיב, רק בצעקות. ייכנסו למתחם ישראל חזקה.